ערב טוב חברים, ברוכים הבאים לחיות אנונימיות. כאן תוכלו לשפוך את כל הדברים שמעיקים עליכם בעולם הפוליטיקלי קורקט שיצא מכל שליטה. נתחיל איתך תנין. מה תנין? חשבתי זה אנונימי. סליחה, טוב. כן, מה שמעצבן אותי זה שכל פעם שמישהו עושה את עצמו מסכן אומרים דמעות תנין. למה אם תתקע לי אצבע בשולחן אני לא אבכה? אם יוכח לי ילד שנפל למים אני לא אתבאס? סתם צבועים כולם. הלו, מה אני קשור? מה זה ההתנשאות התנינית הזאת? תמיד דופקים את הצבועים! תראה לי שיר אחד בגלגלת שהזמר שלו צבוע! מה אתה ישר קופץ? חמור קופץ בראש! מה הבעיה עם זה, אה? לך תחזור לאשתך, כלבה! הלוואי עליך, כלבה כמו אשתי! נו, מה התעלקת לי פה על הראש? אני מוחה בשם העלוקות! מה זה לא חוצים בלבד? מה רגע להגיד לך עשיתי באצבע? מה אתה חושב שאתה? מה פתאום? די! סרטן יהיה לי מכם! אני לא התכוונתי. חברים, לאן הגענו? למה כשזה קשור לעדות אנחנו תמיד רבים? למה שלא ניקח הכל בקלות ונדע לצחוק על עצמנו? אז נצחק קצת על התנין, על הצבוע, על הכלבה, אבל מה שחשוב זה לתת לעצמכם לצחוק ולאהוב ושלא תהיה לנו שנאה בלב. כן, בואו נוציא לעצמנו את הג'וק הזה מהראש! סליחה על האיחור. אה, נו! פספסתי משהו?